הלכתי לבדיקה? למה? למה? בשביל מה בכלל הלכתי לבדיקה? בדיקה בוראת מציאות. בדיקה בוראת מציאות. בשביל מה בכלל נבדקתי? בשביל מה בכלל נבדקתי? בשביל מה בכלל? בדיקה בוראת מציאות. למה לבדוק אם אפשר לא לבדוק? למה לבדוק אם אפשר לא לבדוק? רציתי לקנות ג'יפ, הרגשתי שיש סיכוי שאוכל יום אחד לאהוב את הטבע, לאהוב את הטבע, לאהוב את הטבע, להיות שם בחוץ גם. לא הספקתי לאהוב את הטבע. אני לא רוצה למות, אני לא רוצה.
רוצה לספר, להספיק לספר, אני רוצה לספר, להספיק לספר, להספיק לספר את הסיפור שלי. אני רוצה להספיק לספר את מה שקרה, את מה שעוד לא קרה, את מה שיקרה, את מה ש... את הסיפור שלי אני לא ידע איך לספר, ניסיתי, ניסיתי. את הסיפור שלי אני לא ידע איך לספר, ניסיתי, ניסיתי. שירה היא לא תמצות,